צוות הטלוויזיה יצא לבדוק מה חדש בנושא הרכבת. הטיפול ברכבת התחיל למעשה לפני עשרות שנים וכל פעם עלה וירד. לפני קדנציה המטרה הייתה להפוך את כל הרכבת לרכבת תחתית, ואז התברר שיש בעיה כלכלית. האוצר עמד על כך שביפו, בגלל שאין היקפי ביקוש כל כך גדולים, יש צורך לחסוך בבנייה של הרכבת, ולכן הרכבת היא עילית ולא תחתית. ידוע לנו על התוכניות לגבי הרכבת, היו פה נציגים של נתיבי איילון והאדריכלים המתכננים, דיברו איתנו לגבי זה. אמרו שיבנו משהו, אבל אין פרטים ככה, פחות או יותר זה מה ש... עוד כמה שנים אמרו. הוא יקלקלו את השדרה, השדרה הכי יפה במדינת ישראל. לפי התוכנית המקורית של חברת נטע, נתיבי תחבורה עירוניים, המשמעות היא שהנתיב המזרחי של התחבורה בין בת ים לבין תל אביב, שנקרא הצד המזרחי של שדרות ירושלים, ייעלם לחלוטין. דיברו קודם כל על רכבת קלה, שהיא תסתובב בתחום יפו. פתאום רכבת שהיא צריכה לחסות את יפו. משהו לא ברור לי פה, או משהו מסריח. לפי מה שסיפרו לנו זה רכבת עילית תהיה. אני גם יכול לגלות לכם עוד סוד, שככה תחנות שיהיו פה בשדרות ירושלים, שכאילו קרוב לי 2 קילומטר, בקושי יהיו 2 או 3 תחנות. תחנה כמובן, הם ידאגו לתל אביבים שיגעו לתיאטרון נוגה, וסוף בעל שם טוב, ככה היו התחנות. פעם יטעו אותנו, אמרו לנו תהיה רכבת קלה. זה לא רכבת קלה, זה רכבת של 70 מטר, זה כל דקה וחצי, זה 7 מטר רוחב. מה יעשו עם העגלה ויסוס פה? מה יעשו עם האנשים שרוצים לחצות את שדות ירושלים? זה לא מעניין, אנחנו לא יכולים, בן אדם קטן יתחרה עם מוסד כזה גדול שהוא נטע, הוא שהוא אחראי על העניין של הרכבת. באו, חקרו את התושבים, והם שיחקו תרגיל יפה, שבאו והזמינו את התושבים בשעות הבוקר של היום. כולם עובדים, כל אחד לא יכול לוותר היום על יום עבודה שפוחד שיפטר אותו הבעל הבית. אם הרכבת תהיה שקטה, לדעתי זה יהיה דבר טוב, אבל מאוד חשוב שהיא תעצור בהרבה מקומות כדי שהרבה עסקים יוכלו להתפרנס גם מהנושא הזה, ושהיא לא תעבור פה מהר ואז אנשים לא יוכלו לרדת פה. זה מוכרחה להיות רכבת. היום העומס הוא כזה שאתה לא יכול בלי רכבת. במוקדם ומאוחר מוכרחים יהיו לעשות רכבת. לי אין לי בעיה, אני לא נגד הרכבת, אין לי בעיה ברכבת, אולי זה לטווח ארוך, שאולי זה בסדר. באופן כללי, אני בעד הנושא הזה של העברת נושאים בצורה מהירה, ממקום למקום. אני חושב שזה מאוד חשוב, זה קיים בארצות אירופה, זה קיים בארצות הברית. אני חושב שבתור מדינה שהיא מערבית, מתקדמת, זה דבר שמאוד חשוב שיהיה גם אצלנו. הרעיון, אני חושב, זה אחלה רעיון, אם ישאירו את המקור במקומו, שלא יהפכו סדרי עולם. בוא נתחיל ונאמר שרכבת היא מאוד מאוד חשובה ליפו, בין אם היא עילית או בין תחתית, כי רכבת משדרגת את איכות החיים שלנו בצורה מאוד משמעותית. היא מורידה את האוטובוסים שמהווים את אחד המטרדים הקשים, את רמת הפיח, את הרעש, ויוצרת ניידות יותר סבירה לתושבי יפו להגיע לתל אביב. יותר מזה, היא מקטינה את היקפי התנועה של האנשים שבאים מבת ים ועוברים בדרך יפו לתל אביב. הרכבת צריכה להיות רכבת עילית, שתוריד את המעמסה מהתנועה על הכבישים פה.
אנחנו לא מוכנים לקבל, תושבי יפו לא מוכנים לקבל, שהשיקול הכלכלי של האוצר בחיסכון בכסף יפגע לנו באיכות החיים. כי הרכבת העילית תיצור לנו מטרדים שלא יהיו במקומות אחרים כמו תל אביב וערים אחרות. ולפי האינפורמציה שקיבלתי גם כן לא מזמן, יהיו גם קבלים מתח גבוה, שזה מסרטן, ואני לא יודע, אני לא יודע איך זה ייבנה העניין של הרכבת. רכבת עילית למעשה אינה עושה רעש, אבל היא כן עושה שני דברים. אחד, היא עושה ויברציות על הקרקע ויכולה לפגוע בבניינים ישנים. זה אחד. שניים, המערכת העילית מקבלת הזנת חשמל מקו עילי, שהזמזום החשמלי שלו הוא מאוד מאוד לא נעים, ולכן זה חלק מההתנגדות שלנו לכך שהרכבת תעבור כעילית בשדרות ירושלים. הרכבת היא תביא לנו צרה צרורה גם לתושבים וגם לבעלי עסקים ביפו. אם תעבור פה רכבת עילית, היא תגרום ל-350 בעלי משפחות שילכו לטמיון. רכבת תחתית היא רכבת חכמה שמורידה את הפעילות מעל פני הקרקע אל מתחת לפני הקרקע ומשחררת את כל התנועה האפשרית למכוניות, וכאשר אוטובוסים נעלמים, מה שנוצר שיש לנו איכות חיים יותר גבוהה. רכבת המשמעות שלה, רכבת תחתית המשמעות שלה, איכות חיים טובה יותר לתושבי יפו. אני לא מבין שיעשו את זה תת קרקעי, שיספרו למה עושים את זה בתל אביב תת קרקעי, שעשו את זה עילית שם ויעשו לנו תת קרקעית אצלנו. אני חושב שתפקיד שלנו, דרך ההתנגדויות שהתושבים הגישו ודרך הלחץ הפוליטי ציבורי, הוא לחייב את הממשלה להשקיע ברכבת תחתית ביפו, ובכך להשיג פתרון נכון לכל התושבים. ישנה אגדה שרכבות תחתיות והתחנות של רכבות תחתיות הן מקום לפשע, וכמו שאנחנו רואים בסרטים על הארלם ומקומות כאלה. ברכבות המודרניות, הפתיחה, הדרך, החיים האלקטרוניים, התחנה המובטחת היא מקום בטוח שבו אפשר לעשות גם פעילות מסחרית, ואין שום סיבה לחשוש. כל הפנטזיות שאנחנו רואים בסרטים הם למעשה לא כורח המציאות. יש בעיה בנקודה הזאת של הרכבת. אנחנו לא ניתן לרכבת שתעבור, חבל להם על הזמן. בקשר למסחר זה אמור להפריע, כי זה חוסם לנו את כל התנועה פה ואת כל הולכי רגל וכל רק יכול להפריע לבעלי עסקים, לבן אדם הפרטי זה לא מפריע בכלל. להפך, הפעילות הכלכלית תיפגע בצורה דרמטית, מכיוון שחלק ניכר מהאנשים באים עם המכונית, נכנסים לשים את החונים, מבצעים את הקנייה, מבצעים את הפעילות וממשיכים הלאה. מי שחושב שמישהו ירד מהרכבת, יבצע את הקנייה ויחזור לרכבת, הוא שוגה. ולכן החסימה של נתיב המזרחית היא מאוד מסוכנת לפעילות החיים הכלכלית של יפו וגם לבטיחות של התושבים. אני בתור בעל עסק, אני נגד, בעל עסק נגד זה, כי זה מפריע לי לעבודה, זה חוסם פה את כל האור ואת כל התנועה. אם תעבור רכבת בטח ישבור כל העסקים ביפו. אבל מי יודע מתי? אני חושב שזה יהיה אסון אם יסגרו את שדרות ירושלים לכלי רכב. אם זה יהיה מצב שישלבו גם כלי רכב וגם את הרכבת, זה יהיה דבר טוב. במידה ותעבור רק הרכבת, לדעתי זה יהיה הרס וחורבן לכל העסקים שקיימים בשדרות ירושלים. ויש המון עסקים שקיימים בשדרות ירושלים. במידה והמצב יהיה שמבטלים את הנושא של כלי רכב למעבר בשדרות ירושלים, אני מאמין שאני אהיה חלק מתנועה שתתנגד לנושא של הרכבת. אין גישה אחרת למכוניות פרטיות. צריך להבין שהנתיב המזרחי של שדרות ירושלים הוא חלק מעורק חיים. כמו שלא מבטלים עורק חיים בתוך בן אדם ומבטלים לו את זרימת הדם, כך לא מבטלים זרימה של תחבורה שהיא חלק מהפעילות של החיים שלנו. לא יכול להיות שיסגרו שדרות ירושלים. לא ייתכן דבר כזה. זה פה, זה המרכז לתל אביב, לבת ים, לראשון, זה המעבר לכל זה. לא ייתכן דבר כזה.
שיהיה לנו בעיה פה בתוך שדות ירושלים, תוהו ובוהו, שהרכבת שתעבור בשדות ירושלים היא תגרום למצב של כל הרכבים שעברו לכיוון עג'מה לכבישים ולרחובות הצרים, ששם הדלת והכביש זה אחד עם השני, יהיה לנו הרבה הרוגים גם מבחינת זקנים, קשישים וגם ילדים קטנים שעוברים לבתי ספר, ויגרום לנו נזק גדול. השכונות עלולות להתייבש. יותר מזה, הבתיאמים שיחפשו איך לעבור לתל אביב יזרמו דרך שכונות המגורים ופשוט יציפו אותנו ויגרמו לכך שהשכונות שלנו והסמטאות הקטנות בפנים יהפכו להיות מסוכנות, כי לא תהיה חלופה איך לעבור מבת ים לתל אביב. אני לא יודע שמי הרעיון המוצלח הזה, אבל זה לא יעבוד אף פעם. זה רכבת צריכה לבוא בנוסף לאפשרויות התנועה האחרות, לא במקום. זה צריך, מה שאתה רואה עכשיו פה, זה צריך לרוץ, והרכבת צריכה להיות רכבת עילית, שתוריד את המעמסה מהתנועה על הכבישים פה. מה יסגרו, אתה מתכוון שמה, כשיסגרו בכלל את התנועה של המכוניות ויעבירו את כל התנועה למעלה לרכבת? זה הראש שלהם? זה לא, אני גם לא מאמין שזה מה שהם חושבים, מי שמתכנן את זה, נכון? זה לא עובד ככה. מי שחושב שאפשר להעביר משדרות ירושלים לוולפסון ושלבים את התנועה ולבטל את התנועה בשדרות ירושלים בחלק המזרחי, הוא פשוט מטעה את הציבור הרחב, וזו הסכנה הגדולה ביותר. איך שאמרתי, ואני חוזר עוד פעם על בעיה של הרכבת, מה טוב לתל אביב, טוב לנו. אנחנו לא נהיה עיר למעבר ולא טרנספורט לתושבי יפו. נמאס לנו לשמוע כל פעם יפו, יפו, כל הזמן מעקים בה, אם זה סתירות ואם זה גרופים. ונמאס לנו בעניין הזה שיפו תמיד יבוא וידרכו עליה. אנחנו לא נהיה שום עיר מעבר, לא לתל אביבים ולא לבת ימים. אנחנו רוצים לחיות בכבוד, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנחנו נשית ידיים לעזרו. כל זמן שלא יפריע לנו, לא משנה, אבל אם זה יפריע לנו, בוודאי שאנחנו נתנגד.